לא תהיה עם חומר חדש, לא יכולנו להיות בכל זאת טיפה חדים, זה לא כזה הרבה חומר, אבל כן, זה לא מתפזר יותר מדי. ציירנו כבר את הגרפים, הקראנו פה על המסך, היה מאוד מרשים, הבנו שגיאומטרית, קשה לדמיין איך נראים גרפים של פונקציות כאלו, ולכן אנחנו צריכים להסתפק במה שבעצם במות המתמטיקה תכננו, במספרים ובאותיות, ולחפש את האינטואיציה הגיאומטרית. אז גבולות של פונקציות, ושני משתנים. מה שנעשה, גם פה וגם בנגזרות וזה, אנחנו תמיד נסתכל, לא שוב, לא מוכיח דברים, לא זה, אבל כן רוצה שנסתכל על מה קורה במשתנה אחד, ובעצם נכליל את זה, נבין למה זה דומה למה שאני רשום כשמדובר בשני משתנים, מדי פעם נעיר שיש דברים שמשתנה אחד הם נכונים ופה הם לא, ואולי לא. אז אפשר להגדיר גבול של פונקציה משתנה אחד בכמה אופנים, אפסילון דלתא, מי שהייתי באינפי 1ב, היה חזק ביותר, דיברנו על זה בעריכות רבה, אין צורך. בסדר, אין צורך, אבל אני כן רוצה שאני אסחר במשפט הזה. אז מה קורה? במשתנה אחד, לא נכנס לגבולות אינסופיים, וזה כפי שתראו עוד מעט בדוגמאות הטכניות. אנחנו נתמקד בעיקר בגבולות שבהם x ו-y, יש שני משתנים עכשיו, שואפים לנקודה 0,0. אז מה קורה במשתנה אחד? הגבול של איזושהי פונקציה fx כאשר x שואף ל-a קיים, אם אפשר לנסח פה שוב, חמישה משפטים לפחות אחרי האם הזה וכל התנאים האלו שקולים להגדרה של גבול, אבל אני רוצה למשפט הבא, אם הגבולות החד צדדיים חד-צדדיים, למה? קשה לי לרשום אותה, זה דל יצא. חד-צדדיים, קיימים ושווים. במשפט הזה אני רוצה לנסח באופן שנראה קצת מוגזר, אבל תסכימו איתי שהוא נכון, הוא יעזור לי להכליל את ההגדרה למה קורה במצב של שני משתנים. נניח שזה ציר ה-X, בסדר? ציור מאוד מדויק שלו. יש את הנקודה A. A, בלי בכלל להידרש למה הפונקציה. הטענה היא של, שוב, טענה של רבקוס אחר, והסכמנו לה כולנו, שהגבול קיים, אם גם כשאני בא ככה, וגם כשאני בא ככה, זה אמור לתוצאי, אני מקבל את אותו הגבול. אני רוצה לנסח את הדבר הזה בדרך כלל שונה, נשמעת מוגזמת, אבל תסכים איתי שנכונה. אם אני נמצא על ציר הממשי, על ציר ה-X, בקבוצה R, יש לי שתי דרכים לבוא לנקודה A, מימין ומשמאל, כן? ולכן אני יכול להגיד את הדבר הבא. אני יכול להגיד שמתי הגבול קיים, אם בכל דרך שבה אני אבוא, שבה אני, ה-X שלי, יתקדם אל הנקודה A, אנחנו נקבל את אותה התוצאה. אז בכל, זו מילה חזקה כשמדובר בשניים. רק ימין ושמאל, אבל זה נכון מתמטית, אני רוצה שנייה שנרשום את זה, ואז נראה איך זה בא לידי ביטוי כשנעבור לשני משתנים. אז אפשר לומר, one can say that, שהגבול קיים, אם ורק אם, בכל דרך, בא נקבל שבה אני אתקדם, מה אני אתקדם? אני אתקדם אל הנקודה A, נקבל את אותו הגבול. אין דברים שאנחנו לכאורה יודעים, אלג'ינג. שואל אותו מה שרשמנו פה? אני רוצה לקחת את המשפט הזה, ובמרכאות, להתייחס אליו כהגדרה, במרכאות, כי אפשר להגדיר, וגם בספר, בחוברת, איך אני אקרא לזה, שם יש להם זמן, ומגדירים את זה עם אפסילון וכן הלאה,
זה לא באמת הגדרה, זה משפט שהוא אם ורק אם זה מספיק טוב, אפשר לחשוב עליו כעל הגדרה ברגע שזה אם ורק אם. אני רוצה לטעון משהו כזה, הגבול, כאשר x תיק y שואפים ל-x b קיים, אם ורק אם, בכל דרך שבה יתקדם על הנקודה, נקבל את אותו, בואו נרשום את זה כמו שצריך, אז נכליל זאת לפונקציות של שני משתנים, מה אפשר לסמן fxy, ובמרכאות נגדיר, הגבול כאשר xy מתקרבים ל-ab של הפונקציה fxy, שוב אני מדבר על שני משתנים, הקלט עכשיו זה לא נקודה ב-r, זה נקודה ב-r ברגוע, ולכן יש לי שני רכיבים, וה-xy שואפים לנקודה עם שני רכיבים, נגדיר שהדבר הזה קיים, או אם בא לכם כבר ממש שווה לאיזשהו L, אם בכל דרך שבה ה-XY שלנו יתקרבו אל הנקודה AB, שבה מתקדם אל הנקודה AB, נקבל שהגבול הוא L. ואני רוצה שנייה לסרטט איזושהי מקבילה לסרטוט המרשים שציירתי בלוח הימני, הפעם משני משתנים ולא משתנה אחד. נאמר עוד משהו בקצרה, ואז אתחיל כבר להרגיש דוגמאות בידיים. מדי פעם אני אומר את זה, אתם יודעים, ככה עובד מתמטיקה, צריך קודם כל תיאור כללי, אבל אין שום סיכוי שנבין הכל, עוד לא, כל עוד לא ראינו דוגמאות. רק אז, באות דוגמאות, אחר מכן אפשר לעשות לכבוד להתחיל להבין ש... אנחנו לא מבינים כלום. אנחנו נפטוש לתוש הזה, מרגיש לי אפור. אני לקחת נפטושים חדשים. אני לוקח מהמת כבר בעבר, מהאוניברסיטה, פה זה אקספו, זה תושים מגילים. מה היתרון היחיד של תושים של אקספו? דיברנו על זה פעם. אני יודע, יש לי פה מספיק כדי להפיש לכם. מה זה? גם את הארטלן אפשר לעשות לפה, אבל מה היתרון של האקספו על פני הארטלן? בדיוק, אפשר לעשות חרבות, נכון? במקום לעבוד, אפשר ללכת מכות, כאילו. זה היתרון היחיד שלהם, חוץ למגורים. זה לא תגמול בחבלה, יש 12 תושים. עכשיו אתה חושב שאתה חושב שפוצים זה כאילו הרבה, אבל זה לא מספיק וזה, אז הלכתי לכל משרד עם כל מזכירה ואמרתי תושים. לקחתי תושים, יש לי פה ויש לי פה ויש לי זה. אז אם יש לי אפור אני יכול לוותר עליו, אתה חושב ששחור יותר? אם יהיה לוקח לי זמן להתניע לזה. תראו, אני אמרתי שאנחנו נתמקד בעיקר, אבל לא רק עד עשות 100%, אבל כן 90 פלוס, בנקודה שהיא הראשית, ואנחנו כבר עוד מעט נראה דוגמאות ונראה למה. אז אני אעשה זאת הנקודה שלי, בסדר? 0-0. ובכנתנו זאת הנקודה כרגע AB. כל זה עכשיו התחום שלי, כל R2 ולא רק R. וכמה דרכים עכשיו אני יכול להתקדם לנקודה? ב-R היו לי שתי דרכים, הנה ושמאלה. כמה דרכים יש לי עכשיו? 4. בואו נחשוב על זה קצת, אני חושב שקצת יותר דרכים. אינסוף. טיפה יותר מ-4. למה אינסוף? ושימו לב, זה לא שרק הצירים זה התחום שלי. רק הצירים זה לא כל R2, R2 זה כל הלוח מבחינתנו. אנחנו כמובן יכולים להתקדם לנקודה מהצירים, גם ימינה וגם שמאלה וגם למטה ולמעלה, זה אין ספק. אבל שום דבר לא מנהל לי לבוא מהנקודה, למשל מהישר y שווה x, או מהישר y שווה x בריבוע, או סתם סינוסים, לא יודע, לא חסר עוד דרכים, ארקטנגלס, זה סתם איזשהו טרלול כזה. יש לי אינסוף דרכים, להתקדם אל הנקודה. שווה שנייה לרשום את זה. יש שם סוף דרכים. להתקדם אל הנקודה. להראות ששני דברים הם שווים ולהראות שהם לא שווים זה פחות או יותר אותו זמן חישוב. אני חושב את שניהם, שווים יופי, לא שווים גם יופי, יותר שיש לי תשובה. זה מה שחשוב במתמטיקה, אנחנו לא מפתחים רגשות כלפי עם התשובה הכי שלי, הייתה שיש לנו. אבל לחשב אינסוף זה סיפור אחר. אם אני רוצה להסביר למה יש גבול, מה, אני צריך להראות שאינסוף המסלולים האלו, לא משנה באיזה מסלול נתקדם אל הנקודה, נקבל את אותו הגבול. אנחנו בהמשך היום כמובן, נסביר איך מראים את זה בכל זאת, איך מצליחים להכיל אינסוף דרכים שלנו. אבל עכשיו להסביר למה אין גבול, הופך להיות, לפחות ביחס ל... הוכחה שיש גבול, הרבה יותר פשוט. בתוך האינסוף, מספיק לי להצביע על שני מסלולים שבהם הגבולות הם שונים.
אני רוצה לרשום את המשפט הזה, ואז אנחנו נתחיל להדגים. אז לכן כדי, לא אני לא, לא, לא רוצה את המילה להפריך, אני לא פועל את העניין לפני כן, אני שואל שאלה, אז כדי להראות שאין גבול, אז זה אולי יותר נכון, כדי להראות שהגבול x, y שואף ל... אני רושם פה a, b, אבל כבר אני אעיר שיתמקד ב-0, 0, להראות שהגבול הזה לא קיים, מספיק להצביע על שני מסלולים שונים שבהם יש גבולות שונים. נדגים את זה? אבל שוב, מה שאני מציג זה הנקודה מהקוב. כאשר אני מתקרב לנקודה בקוב, אני שואל מה קורה על ציר הוואי. אותו דבר אני שואל פה, כאשר אני מתקרב בתחום בתוך R2, מה קורה על הציר השלישי שציירנו וראינו במקרן בסוף השיעור הקודם. פה זה התחום שלי, רק הישר. פה אני יכול להתקדם לנקודה, רק מתקרב ורק מתקרב, ואז אני בודק מה קורה לכם. פה כל זה התחום שלי. אני יכול לבוא לאותה הנקודה באינסוף כיוונים. ולכן אני צריך לבדוק בעצם באינסוף כיוונים מה קורה לפונקציה שלי. אני אומר, זה יותר מורכב להראות שיש גבול, להראות שאנחנו נדבר גם על זה. אני קודם כל רוצה להתחיל מאיך אני מראה שאין גבול, זה כמובן המשפט התיאור הכללי, אבל אני רוצה שנייה לפני שנעשה כמה דוגמאות טכניות, נראה לי שלוש הספיקו, להתמקד בדברים שמעניינים אותנו, אז תראו, להראות טכניות. דבר ראשון, להתמקד בעיקר, אם כי אולי נעשה דוגמה אחת שזה לא, בעיקר בגבולות שבהם x, y שואפים ל-0, 0. דבר שני, איך אני אדע מראש, כן? אם יש גבול או אין גבול, אז כמובן זה אינטואיטיבית, אי אפשר להבטיח פה דברים. תכף גם תראו כשאני אעשה דוגמאות למה זה רק אינטואיטיבית, אולי שווה להדגיש את זה אפילו. אינטואיטיבית, אם המעלה של המונה גדולה יותר משל המכנה, אז הגבול הוא אפס, שוב, תחת ההנחה שאנחנו מסתכלים על גבולות כאלו, אחרת אין גבול, ואז אני מסתכל על הפונקציה, אני יכול להחליט רגע, מעלה גבוהה יותר, נמוכה יותר, ובהתאם לזה לעבוד, ודבר שלישי, גם פה, טוב, אולי זה יותר קל להצביע על שני מסלולים מאשר על אינסוף בבת אחת, אבל עדיין יש פה קושי, איך אני יודע איזה שניים לבחור, יש אינסוף, כן? פה, אני צריך לבחור, ראש קטן, ראש בקיר, תמיד זה כיף, שלא צריך לחשוב. יש לי רק ימינה ושמאל. פה יש לי אינסוף, איך אני יודע מתוך האינסוף האלה, מי השניים שאני אבחר, ויתנו לי גבולות שונים. אז גם פה, אינטואיטיבית, אפשר לרשום את המשפט הבא, איך נדע אילו מסלולים לבחור, באילו דרכים להתקדם אל הנקודה. אז אנחנו נתחיל מהצירים. כלומר, נציג פעם x שווה 0 ופעם y שווה 0. אם בשני הצירים יש גבולות שונים, רק לבריאות סיימנו. אם לא מספיקים, אם בשני הצירים יש את אותו הגבול, אז אני אעבור לקווים ישרים, y שווה x, y שווה x, 2x, משהו בסגנון הזה. אם הם לא מספיקים, כן, אם בשניהם יש את אותו הגבול, נתבונן בקווים ישרים, y שווה עוד איזה k כפול x, שוב אני מסתכל על הנקודה 0, 0, אז ישר כזה, y שווה x כפול משהו, כזה שעובר ב-0, 0, אם הם לא מספיקים, אם בכולם אותו הגבול, אז אפשר לעבור לפרבולות,
y שווה k כפול x בריבוע, ובתיאוריה אפשר להמציא גבול שכל הביטויים האלו, על y שווה x בחזקת מיליון, נותנים אותו גבול, אבל x בחזקת מיליון ואחד כבר ייתן גבול אחר, אני לא מחפש לריב איתכם, בדיקה שמספיקה, רק סיימו, x בשלישית, אולי חנוק באיזה תרגיל מהמטלה, אבל זה לא אמור להגיע עד כדי כך, לחפש x בריבוע זה בסדר, זה סביר, כמובן שזה לא כל המסלולים, כן, אלה רק פולינומים, מה אם y שווה sinus x, y שווה r tangent x, y שווה כל מה ששואף לאפס, כאשר x שואף לאפס, e בחזקת מינוס 1 חלקי x בריבוע, זה יישאר לאפס, אבל זה מספיק לנו, שוב, יש פה הרבה מסלולים, אפשר לשאול על הרבה פונקציות, יש לנו בערך אמרנו חצי הרצאה, זה לא קורס שלם כמו שהיה במשתנה אחד, ולכן אנחנו מתמקדים בסגנון תרגילים מאוד מסוים. אחרי כל ההערות הקטן לו, זה תיאור כללי כזה ארוך ומעייף, אני יכול להתחיל בדוגמאות, וכל הדוגמאות האלו אין בהן גבול, ככה אני עושה ספוילר מראש, כדי להמחיש את מה שרשמתי כאן, שלא עכשיו עוד כמה דקות של תיאור כללי בלי דוגמה בידיים של איך מראים שיש, נעשה כמה דוגמאות, נראה לי שלוש מספיקות. שלוש דוגמאות שבהן אנחנו מראים שאין גבול, ואז נתחיל לדבר על איך מראים שיש גבול, איך בכל זאת מצליחים לאכול אינסוף דרכים שונות בלי להקיד. כן. יש לי שתי דוגמאות, אחת כזאת, אחת כזאת, כמו שאנחנו כבר נכון, לא, זה לא הפוך, אתם שואפים לאפס. x ברביעית חלקי x בשלישית, יש לזה גבול, כאשר x שואף לאפס. x בשלישית חלקי x ברביעית זה לא טוב, זה כמו 1 חלקי x והוא הולך לסוף מינוס סוף, זה מקורי. אז לא, אנחנו שואפים לאפס, צריך להציב לב. עושים שהמעלה של המונה תהיה גבוהה יותר. אז א' וג' או 1, 2, 3? נפל יד. בואו נסתכל על הגבול שוב, אני יודע שלא קיים, אני צריך להסביר למה. אבל זה כאילו, אמרתי לכם. x בריבוע פחות y בריבוע חלקי x בריבוע ועוד y בריבוע. דוגמאות שתמיד עושים, מאמין שיסתכלו בהקלטות של שנה שעברה או קיץ, זה גם דוגמאות שיש שם, או מוסדות אחרים, דוגמאות שממחישות מה שאני רוצה להעביר. עכשיו תאמרו לי, סטודנטים חביבים, מה המעלה של המונה? שתיים. שימו לב, לא הגדרנו עד הסוף מה זה מעלה של פולינום יותר משתנה אחד, לכן אינטואיטיבית עם קו למטה שמדגיש. למעלה זה שתיים, מה קורה למטה? גם שתיים. אז אחרת, נכון? המעלה של המונה לא גדולה יותר, אז שוב, אינטואיטיבית. אנחנו יודעים שאין גבול, שווה אולי לרשום את זה לעצמנו, בוא ניקח צבע אחר, כתום. גם חיפשנו על כתום בסגול, לא היה להם, יש מלא אדום, ירוק, זה פושטים, מה שנקרא, אבל חיפשנו את האקסוטים יותר, זה לא היה, והכתום הזה הוא עדיף. אז אנו יכולים להבין שהמעלה של המונה לא גדולה מזו של המחנה. לכן, בואו נעשה מה שאמרתי שנעשה. בואו נתחיל מלהסתכל על מה קורה כשמתקדמים לאורך הצירים. אז נקרא לזה כמו שקרה זה מסלול, בסדר? מה קורה בציר ה-X, שזה המסלול Y שווה X? אם אתם כבר נמצאים על ציר ה-X, בואו נגיד, בסדר, אתה גם פה, לא מחליט, ואתם מתקדמים לנקודה ה-0, 0. Y כבר שווה 0, ולכן אני רשום את זה ככה, הגבול שלנו של x בריבוע פחות y בריבוע כ-x בריבוע ועוד y בריבוע כאשר שוב y שווה לאפס בעצם יהפוך לגבול הבא y כבר אפס, רק x מסכן נשאר לשאוף אז במקום y אני יכול להציב אפס ולהגיד שמה נשאר לך את x להשאיף לאפס ומה שווה הגבול הזה?
נכון, x בריבוע חלקי x בריבוע, זה אחת. מה יקרה אם אני אלך במסלול x שווה 0, עבור מלמעלה או למטה, בסיר ה-y, רואים פה יפה, אני אקבל מינוס 1, בואו נראה את זה ביחד. במסלול x שווה 0, הגבול שלי, בדרך כלל אתם יודעים, אני מוציא פתור, שכותבים על הלוח, אין קונטרול C, קונטרול V, צריך לרשום את הדברים מחדש, אין גם יתרונות לזה, כן. זה היה W-B. X כבר הלך ל-0, במקרה הזה, Y מסכן, הוא נשאר לשאוף ל-0, אומרים פה 0, מה, מינוס 1 פלוס, זה מינוס 1. נו, קיבלנו שני מסלולים שונים שבהם יש גבולות שונים. בסוף השיעורים, אני אומר שוב, מה זה ממש חשוב, אפשר להסתכל על המקרן, לעשות להבין איך זה נראה בגרף, אבל שוב, ראינו בשבוע שעבר, לא מבינים שאתה תסתכל עליהם. לכן, שוב, גבולות שונים ומסלולים שונים, אין לנו גבול. אני רוצה לעשות שתי דוגמאות, דוגמה נוספת שבה הצירים נותנים אותו דבר, אבל קו ישר נותן משהו אחר, ועוד דוגמה שבה נגיד הקווים הישרים אפילו הם לא מספיקים, אבל פרבולה כן תיתן גבול אחר. משהו כמו שאמרתי, אפשר עכשיו עוד דוגמאות של כל חזקה של X תעשה את העבודה. שאני אוכל לדוגמה הזו? ודוגמה שאני נותן כל הזמן, מה יקרה אם נסתכל על הדוגמה הבאה, xy חלקי x בריבוע ועוד y בריבוע, שוב, אין גבול, וזה פה בכתום זה קצת יותר מעניין, כן? כי לכן אני מדגיש אינטואיטיבית, אני לא מגדיר כרגע פורמלית מה זה מעלה של פולינום כזה של שני משתנים, אבל למטה המעלה היא 2, אם הסכמנו על זה בדוגמה הראשונה, נסכים על זה גם פה, הרי זה אותו מכנה. מה קורה למעלה? מה לדעתכם אינטואיטיבית המעלה של המונה? עד למה? אז יש לי משהו בחזקת 1 כפול משהו בחזקת 1. ואיך שמכפיל משהו בחזקת 1 ומשהו בחזקת 1, אני חושב על זה משהו בחזקת 2. אבל שוב, זה רק אינטואיציה, לא הגדרנו את זה באמת. לכן אני אומר, אם דגש, טיפה להיזהר, אולי נעשה בדוגמה השלישית אולי, יהיה לנו איזשהו סימן שאלה. מה אתם יודעים, כל תמיד מתמטיקה, אבל לא בטוח מה אני אמור לעשות, אני מנסה להפריך פשוט כי זה יותר קל. בטח פה שאמרתי שמראש זה פרחה, אבל לא הסברתי איך מופיעים. אז בואו נסתכל על המסלול עוד פעם, y שווה 0, נראה מה נקבל. אז כאשר y כבר שווה 0, בגבול שלנו, xy שואפים ל-0,0 של xy חלקי x בריבוע ועוד y בריבוע, אנחנו נקבל ש-x מסכן מזה שנשאר לשאוף ל-0. ומה שווה הגבול הזה? 0, יש לי 0 חלקי משהו, זה כל הזמן 0, לכן גם הגבול הוא 0. אתם יכולים כבר לראות בעיני רוחכם, שאם נציב x שווה 0 במקום y, נקבל אותו דבר, המונה יתאפס, ולכן זה לא טוב, כנתן, רוצים מסלולים שייתנו גבולות שונים ולא יהיו אותו הגבול, אבל כדי שאני אמפות אותי רשום על הלוח, בואו נעשה את זה בצבע אחר. מה יקרה אם נלך לנו במסלול x שווה 0? הגבול שלנו יהפוך לגבול הבא, y נשאר לשאוף, ו-x כבר הפך ל-0, וזה אכן 0, זה אותם הגבולות, זה לא מפריך. אותם הגבולות, זה לא עוזר. חשוב אולי להדגיש עוד פעם. אם יצא פה אותו גבול, זה לא אומר שהגבול קיים. יש אין סוף מסלולים, זה ששניים או שלושה או מיליון נותנים אותו גבול, לא אומר כלום.
עוד מעט נסביר איך מראים שיש. עוד רגע אבל אמרתי, יש לנו מה להגיד על איך מראים שאין. טוב, איזה קהל ישר אתם אוהבים? 3x. 3x, טוב. אז המסלול... y שווה 3x, אני הופך את y ל-3x, מבטא את y באמצעות x, ואז בעצם שוב פעם, מי שנשאר לשאוף ל-0 זה x, הרי y בעצמו הפך לאיזשהו ביטוי של x, אז יש לי xy חלקי x בריבוע פלוס y בריבוע, זה יהפוך לגבול x שואף ל-0 של x כפול 3x חלקי x בריבוע ועוד 3x, כל זה בריבוע. ומה שווה הגבול הזה, בואו כפה נסדר, תאמרו לי בתוך כדי, למה שווה הגבול הזה? 3x. אומרים פה יפה, למעלה יש 3x בריבוע, למטה בסהק יש 10x בריבוע, x בריבוע הולך מסכן ומשאיר אותנו עם 3 חלקי 10, קיבלנו גבולות שונים במסלולים שונים, ולכן הגבול לא קיים. עכשיו יש לנו משפט הזה שווה לרשום אותו גם בסוף הדוגמה הקודמת. בוא נדחוף את זה פה. קיבלנו גבולות שונים במסלולים שונים, מכאן נובע ש... הגבול לא קיים. אז אני אומר, המסלולים השונים שבהם הסתכלתי דווקא y שווה 0 ו-y שווה 3x. רשמתי גם את x שווה 0 בניגוד לדוגמה הקודמת. בדוגמה הקודמת כבר שני הצירים, y שווה ו-x שווה 0, נתנו לי גבולות שונים. פה ששני הצירים נותנים אותו דבר, אני חייב להצביע על מסלול אחר שתן גבול אחר. אבל שוב, שניים מספיקים, שזה מעט יחסית בעצם. אני רוצה שוב דוגמה שבה גם ה-y שווה לא מספיק וצריך משהו עם x בריבוע, ונראה לי זה מספיק. בוא נראה אם אני מצליח בראש לחשוב על דוגמה כזאת סבירה. x, y שואפים ל-0, 0 של, צריך משהו כסיפה מתחכם, x בריבוע חלקי y, ו-x ברביעית ועוד y בריבוע. נראה לי מספיק טוב, אבל בואו נזדוק את עצמי. גימל. שתיים זה עם בטר. אנחנו רוצים להכיר. נראה שם ככה שתיים. אז שוב, בואו נלך על איזה ציר. במסלול y שווה 0, תמיד נתחיל איתו, כן, זה לא מזיק אף פעם להציב אחד מהצירים לפחות, בכל מקרה צריך איזשהו גבול אחד, אחרי זה צריך גבול אחר שיהיה שונה ממנו. זו כבר השאלה של איזה מסלול יעשה את הג'וב. אז יש לנו פה x בריבוע y, חלקי x ברביעית פלוס y בריבוע, הוא הופך להיות, x נשאר לשאוף, y כבר שווה ל-0, נציב במקומו, ושוב פעם, אותו הסיטואשן כמו כאן, למעלה זה 0, למטה זה לא, זה כזמן 0. גם פה אני כבר לא ארשום זאת בחתום. אם תחליפו את הציר, תציבו x שווה 0, תשאירו את y לשאוף, המונה יהיה משהו עם 0, ולכן זה אותו מסלול, אותו גבול, לא עוזר. בואו בצבע הכתום, נראה אם הצלחתי, נציב איזשהו קו ישר, לא משנה, זה משהו k כפול x כללי כזה, ונראה שעדיין מקבלים 0, וזה לא טוב. אז במסלול מהצורה y שווה kx, למה יהפוך הגבול שלנו? אז xy שואף ל-0,0
x בריבוע y חלקי x ברביעית פלוס y בריבוע. שוב, y הוא ביטוי של x, מבחינתנו x הוא זה שעכשיו שואף, ו-y מיישר איתו קו לפי איך שגדרנו פה את המסלול. יש כאן x בריבוע כפול kx, חלקי x ברביעית ועוד kx בריבוע. יש כאן, תראו שאני לא שוגה, kx בשלישית במונה, ולמטה x ברביעית ועוד k בריבוע, x בריבוע. אפשר לצמצם x בריבוע מהכל, כדי לקבל kx חלקי x בריבוע ועוד k בריבוע. עכשיו עוד פעם, המונה שואף לאפס, כאילו אם k שווה אפס, הוא פשוט y שווה, כמו בדקנו, אבל אם k שואף לאפס, אז למעלה, בגלל ה-x, זה שואף לאפס, ולמטה זה שואף לכאילו k בריבוע, ואפס חלקי k בריבוע ואפס. זה אותו גבול, כמו במסלול שכבר חישבנו, לא עוזר. לא עוזר לנו, כדי להראות שאין. עכשיו שהוא מסתכל על y שווה x בריבוע, זה גם כבר מפתיע. לקבל שדווקא הגבול המסלול הזה הוא לא אפס, גבולות שונים, מסלולים שונים, ולכן בסך הכל לא יהיה גבול. מה יקרה אז נציב y של x בריבוע? מסלול y שווה x בריבוע, כאילו כולכת אמרתי חבוש כזה שאני מחיש את זה, הגבול שלנו, x פסיק y הולך ל-0 של x בריבוע y חלקי x בריבוע פלאס y בריבוע, x שואף ל-0, y מיישר איתו קו, הופך להיות x בריבוע, אז יש כאן x בריבוע כפול x בריבוע חלקי x ברביעית ועוד x בריבוע בריבוע, ובחוק המנוח, פעם החזקות כולן הן x ברביעית, זה יוצא חצי. קיבלנו גבולות שונים ומסלולים שונים, ולכן הגבול לא קיים, בואו נעתיק עתיק גם את המשפט הזה. גבולות שונים. שאלות על הדוגמאות שעשינו כאן? אז עכשיו, איך מראים שהגבול קיים? איך אוכלים בבת אחת? אין סוף. מסלולים. אז עכשיו נראה כמה דרכים. יש דרך שלא דרך שמעתם, אולי ראיתם ב... חוברת או משהו, קורדינטות קוטביות זה נקרא, אני לא רוצה לעשות את זה, אני לא אוהב אותה. אפשר עליי מבחינתי להציג שלוש דרכים, כל אחד ניתן דוגמה אחת, זה מספיק לי. קודם כל, קצת לא תהיה סבב שווה לי לרשום את זה, זה ראשית, זה קודם כל יפה. אם אפשר להציג, כמו תמיד, החל מהקורס, אם כאחד, אם כאחד ב' כל אחד מה שהוא עושה, אם אפשר להציג, מציבים. כל הבעיה זה שאני לא יכול להציג, כי המחנה מתאפל, זה משהו כזה, ואז טוב, איזה טריק אני אעשה. להכפיל בצמוד, להחלט בצרורה, ולכן, ודברים כאלה, אבל אם אפשר להציב, פשוט תציבי.
למשל, סתם אני אומר, גבול של XY שואף ל... איזה מספר אתם אוהבים? איזה מספר אתם לא אוהבים? לא יודע, גבול של X בחזקת Y, כאשר XY שואף ל-3.2. אין לי פה מכנה שמתאפס, אין לי, לא יודע מה, בסיס שלילי, אין לי לוגריתם, אין לי שורש, אתה מציב. בדרך כלל זה לא ככה, כן? אני חושב בעיה, אחרת זה לא זה, אבל... אם צריך להציב, אם אפשר להציב, מציבים. חודים, מהקורס הקודם, משתנה אחד, זה נובע מהמושג של רציפות, שהגבול בנקודה שווה לערך בנקודה, ואז חישוב הגבול שקוף לנו להציב אותו בפונקציה, הרי זה הערך. אולי אני אעיר פה עוד מעט על המושג רציפות, רק שיהיה לנו רשום, אבל גם הוא לא שונה ממה שהיה משתנה אחד, אז זה יותר מדי מה, מה לעשות בו. אני רוצה לומר אותו בכל זאת, אני צריך לזכור, אחרי שנסיים לדבר על איך מראים שיש גבול, אז קודם כל, אפשר להציב מציבים. אנחנו יודעים מה הקורס הקודם, זה לא כל כך מעניין, בדרך כלל השאלות לא מכוונות לשם. דבר שני, גם שווה להגיד, שנית, אם על ידי הצבא אפשר להפוך את הגבול או את חלקו, כבר נעשה דוגמה. גבול או חלקו לגבול של משתנה אחד, כדאי לעשות את זה. למה? כי אז נוכל להשתמש כל הידע שצברנו על גבולות שמשתנה אחד. גבולות ידועים, לא פיטל, ועוד, אחרי שנעשה דוגמה על זה, אני אעיר מה אנחנו יודעים להגיד על לא פיטל או בקשר שני משתנים. או יותר. עכשיו, אנחנו לא מסכים ביותר משני משתנים, אבל הרבה מהדברים שאנחנו אומרים פה רלוונטיים ליותר משני משתנים, אבל כמה נספיק לדבר, כמו שאתם שומעים פה על שתי הרצאות על הנושא הזה, שזה לא כזה הרבה. גם הדברים המעניינים אולי אנחנו לא באמת מסתכלים עליהם. חשוב להגיד איפה זה יכול לפגוש אותנו, סטודנטס, בהמשך. אז קודם כל, אם אתם עכשיו עושים הסתברות, נכון? בעצם זה מלחל מפה לפני, זה הולך לתת בגדה מחסית. כיף מסתברות. זה קורס נחמד, לא? כאילו... אני בתור מרצה אוהב את הקורסים שאפשר בשאלה לחרטט דברים, בדומית, כאילו. אפשר לחרטט כאילו בשאלה. כל מיני דברים, ספרדע קופצת, אם היא מחליקה, אז היא מתה, שטויות כאלה, מה הסתברות ש... בינפיין לא אנחנו זורים כאלה, כאילו. בין אם חד ושלום מספרים ואותיות. בכל אופן, בהסתברות, לא יודע אם הגעתם או לא הגעתם, לא יודעים במיכל מתכננת, יש משלב בסוף מוצאות פרגרסיה ליניאלית. לא יודע אם כבר הגעתם או לא, שבוע עבר, אני מתכוון שובה לנו מעטית, לא הבטיח. אז שם כאילו יש שני משתנים, ואז אתה אומר, איך אתה מוצא קיצון, מה הכי טוב, מה המינימלי. אפשר לדבר על זה בהקשר של שני משתנים, מה שנדבר שבוע הבא, איך מוצאים קיצון. בפונקציה של שני משתנים, עשה, אני אומר, בכללי, מעבר לתועלת כזה פנים מתמטית, מה שלפה הוא יעזור בקורס ההוא או משהו כזה, או לפחות תראו אותו גם בקורס ההוא, במובן מסוים. כל המושגים של אופטימיזציה, כן, שבעצם אומרים, בוא תפוס בעד קיצון, במובן מסוים, ואני מאמין שאתם צריכים לדעת לבצע, תצטרכו טיפה להשתחשב באופטימיזציה ברמה כזו או אחרת, דורשים דבר כזה, בחיים האמיתיים במרכאות, בדרך כלל הבעיות מכילות יותר ממשתנה אחד, וצריך למצוא את הרצאה האופטימלית, את העבודה המינימלית וכיוצא בזה, אז שווה, שוב, אנחנו מכינים את הקרקע לקיצון בפעם הבאה, אבל יש מה לעזור לשני משתנים, זה לא סתם ידע, טוב, מה נעשה בשלושה, ארבעה, שבוע שנותרו, בואו נדבר את הסתם עושה לו קשור. אני חוזר לענייני, אני רוצה להדגים לכם את הדבר הזה, מה אתם רוצים להגיד, לא פיטל או גבול ידוע? לא פיטל, טוב. אז בואו נתבונן בגבול הבא. למשל, אני מסתכל על הגבול XY שואפים ל-0,0 כאשר, מספר שאתם אוהבים? 7, אוקיי? X בשביל A, בלרים, כופר בעיקר. X ב-E בחזקת, שלוש, יאללה, שיהיה שלוש, לא, עזבו שתיים. איקס בריבוע ועוד וואי בריבוע.
פחות אחת חלקי x בריבוע ועוד y בריבוע. אפשר לרשום כמובן שמדובר במכפלה של שתי גבולות. אני לא ניסחתי מפורשות המשפטים האלה של, כמו בקורס הקודם, אריתמטיקה וזה, הוא, מדינה מתחידה. אבל אנחנו יודעים שזה עובד, גבול של מכפלה שווה למכפלה של הגבולות, תחת ההנחה שהגבולות כמובן קיימים, אחרת אי אפשר לפצל ולעשות בלגן. הגבול השמאלי זה 0, אני יודע. כבר אני אומר את זה, כי אין לי בעיה להציג פשוט x שווה 0. הגבול הימני, אמנם זה גבול של שני משתנים, אבל, זה אבל גדול, but, זה big but, מה שנקרא, אתם יכולים להציב t שווה, או זאת אחרת שאתם אוהבים, אני בדרך כלל אוהב t כי זה חבר אמיתי, כמו שאמרתי בעבר, כאן עוד דברים אחרים, t שווה x בריבוע ועוד y בריבוע, יקבל גבול של משתנה אחד, ועליו, השמיים במרכאות הם הגבול, או כנראה פה הגבול הוא אחד, אבל בסדר, בואו נחשב את זה ונראה. אז בגבול הימני, אפשר להציב t שווה x בריבוע ועוד y בריבוע, כאשר x, y שואפים ל-0, 0, שזה מה שקורה בגבול שלנו, אז t שואף ל-0, נכון? כי זה 0 ועוד 0, זה 0 כאילו? אז אם שניהם הולכים ל-0, גם t, שהוא הביטוי הזה, הולך ל-0, הוא נקבל שהגבול בעל שני המשתנים שאנחנו רוצים לחשב, בעצם הופך לגבול של משתנה אחד, אז זה יהפוך במקרה הזה ל-e בחזקת t פחות 1 חלקי t, האמת היא שזה, כאילו, אפשר לשמוע של אופיטל, אבל תכלס פורמלית זה גם סוג של גבול ידוע. לא יודעת כמה דיברתם על זה, אצלכם זה בעצם בלתי 2 הסיפור של נגזרת. כדי להוכיח שהנגזרת של E בחזקת T זה E בחזקת T, צריך לדעת שהגבול הזה שווה 1. אז להשתמש באופיטל על הגבול הזה כדי להראות שאופה, זה פשוט פיום טיפה מעגלית, אתם חוזרים את E בחזקת T, והגבול הזה שווה 1, אז שוב עכשיו אנחנו לעשות את זה, אבל פה שוב. דיונים שלו בקורסים אחרים, הם לא מפריעים לי כל כך. אז זה גבול מהצורה 0 חלקי 0. אני אעשה לאופיטל כדי לקבל e בחזקת t חלקי 1, וכש-t הולך ל-0 כבר אין בעיה להציב, אין בעיה להציב. בנקר בהרכב של לינטים מציבים, ומקבלים e בחזקת 0, שזה 1. ביחד עם ה-x בשביעית שהולך ל-0, כל הגבול שלנו הוא 0. אז מכיוון ש... גם ב-x בשביעית אין בעיה להציב, מקבלים 0, נקבל בסך הכל שהגבול קונטרול C קונטרול V x y שואף ל-0 0 של x בשביעית כפול e ב-x בריבוע ועוד y בריבוע פחות 1 חלקי x בריבוע ו-y בריבוע, זה 0 כפול 1, שזה 0. השתמשתי פה, שוב, הגבול או חלקו, כמו שאמרתי, ל-x בשביעית, לא צריך את המשחק הזה בשבילו, קודם להציב בו, הגבול השני, אני דורש את העבודה. בסך הכל הגבול הוא 0, עוד איזה שימוש בחילים שרכשנו, זה עד הפנו בקורסים הקודמים, בגבולות של פונקציות משתנה 1, אני לא יכול אבל לעשות את זה על פונקציה שני משתנים בראש, זה חייב להיות עם משתנה אחד, זה המקום להעיר שאם אני רוצה לעבוד במפרעות ישירות עם שני המשתנים, אין איזושהי מקבילה ללופיטל או משהו כזה, לופיטל כמובן זה גבולת הכותרת, לופיטל זה לא הדמת שבקצבת, כן, זה כל העוגה, לופיטל פותרים כמעט את כל הגבולות, זה לא, אין מקבילה לזה משתי משתנים, זה מה לעשות. הוא חסרים פה מאוד, שוב, זה קשה יותר, זה להראות שאין סוף גבול מסלולים כולם אותו דבר, אבל לא יכול לצפות שהכל יעבוד חלק. אז בערה, אם עוברים למשתנה אחד, לבריאות אלף פעם, אבל בשני משתנים מראש, אין מקבילה אלא בקבילה. זה לא כזאת שאני מוציא. מילה, אין לו מילה.
במקרה של שני משתנים. גזרתי. גם המונה וגם המכנה שואפים לאפס, אז אני יכול לעשות לו פיטל. אם בחזקת T הנגזרת שלו זה E בחזקת T, הנגזרת שלו זה אחת. אז אני כבר יכול להציב, אני מציב תמיד, שבנקר, אני יכול להציב, אני מציב. שאלות נוספות על זה, חברים? תראו, הדרך השלישית, זה הראשית ושנית, אז כמו כן, אפשר להשתמש בסנדוויץ' ובידע שלנו על גבולות של ערך מוחלט. בעצם למצוא ביטוי גדול יותר, זה אני ארשום מפורשות. כשהמעלה של המונה גבוהה יותר, ושוב, מעלה זה רק של פולינום, מה קורה זה לא פולינום, היא בחזקת שליפו. שוב, בואו נדברים על כל הגבולות בעולם, פה נותנים סוגים מסוימים של בעיות ואיך פותרים אותן. בעיה כללית, למצוא גבולות וכל אותו דבר, אמרנו, זה מורכב יותר. כשהמעלה של המונה גבוהה יותר, נמצא ביטול גדול יותר ששואף לאפס. תראו את הדוגמה, כמו תמיד תראו כללים, דורש דוגמה בצידו כדי שנבין אותו. אז טוב, מספר שאתם אוהבים זה 3, נכון? אז ניקח x בשלישית ועוד y בשלישית, חלקי x בריבוע ועוד y בריבוע, שהמעלה תהיה קטנה יותר למטה. אז אם כן, אני מסתכל על ערך מוחלט, כמו שאמרתי, כדי לקבל צד אחד של הסנדוויץ' אוטומטית, ברגע שאני שם ערך מוחלט, זה בוודאות גדול שווה מ-0. עכשיו, אני רוצה למצוא ביטוי שמצד אחד בוודאות גדול יותר מזה, ומצד שני בוודאות שואף ל-0. זה? x בשלישית ועוד y בשלישית. לא, אבל אני אומר לך, אני הוא חצי נגיד. צריך לי זה. אבל אני אספק שזה משהו כזה, נכון? איך אני מגדיל שבר? או מגדיל את המונה, או מקטין את המכנה. בדרך כלל עדיף להקטין את המכנה. גם פה ספציפית זה יותר נוח, כי המכנה הוא תמיד חיובי. המונה, לא יודע, בשלישית, יכול להיות מינוס, יכול להיות פלוס, בלגן. כאילו, תעיפו מהמונה, y בשלישית. הוא קטן, הוא גדל, לא יודע, תלוי מה y. המכנה תמיד חיובי, אם אני אעיף, לא יודע, y בריבוע או משהו כזה, אני יודע שהמכנה קטן ולכן השבר גדל. אבל אם אני סתם אעיף y בריבוע, אז זה למעלה עדיין גם y, נכון? איכשהו אני צריך לבצע פחות או יותר בקווים כלליים את המהלך הבא, כמו אני איך בפועל מתמטי זה קורה. אני צריך לפרק את זה איכשהו לשני שברים, שבאחד למעלה יהיה רק x ובשני רק y, ואז מהמכנים אני יכול להעיף x ו-y לבחירתי וזה יגדיל אותם, אני אשאר עם שבר שיש בו רק x ו-x והם יצטמצמו, ושבר שיש בו רק y ו-y והם יצטמצמו. איך בפועל זה בא לידי ביטוי? יש לנו כאן סכום של שני שברים. שברים מאפשרים לנו להתנהג ככה, ויש סכום המונה לסכום של השברים. יש לי סכום ובתוכו ערך מוחלט. מה יקרה אם אני אשים ערך מוחלט לכל המחוברים והסכום בחוץ? הביטוי יגדל או יקטן? מה יקרה שוב? אני שם ערך מוחלט על כל אחד במחוברים. יגדל למה? יפה. קודם כל אפשר באמת להיכנס להסבר של למה זה נכון, אבל המשפט שראיתם בקורס אחר,
לפני אלו אז שבועות, אבל כמה בדיוק? 70 שבועות, משהו כזה. זה אי שוויון המשולש. בואו נזכיר אותו בצבע אחר. אש המשולש, בואו נשכח שם. ערך המוחלט של A ועוד B, קטן שווה מערך המוחלט של A, ועוד ערך המוחלט של B. מי מכם שהיה איתי בבית אחד ב', זה היה הרבה תרגילים כאלה עם רונית, נכון? בכל הפשוטות המסריחים האלה שם, עם האקסיום והדלטה. אז גם פה, אני יכול לקחת את הביטוי שלי ולהגדיל אותו. שוב, אנחנו אומרים נכון, להגדיל, אבל תכלס תמיד גדול שווה, כן? לא יכול להבטיח, זה ממש גדול. אולי הדברים מתאמצים ושטויות כאלה. לרשום ערך מוחלט על כל אחד מהמחוברים בנפרד וחיבור באמצע. עכשיו יש לי מונה X, מונה Y, ככה נפרדים, אני יכול לשחק את המשחק של בוא נקטין את המכנה ולכן השברים יגדלו, פה אני אעיף את Y בכוונת מכוון, כדי שה-X'ים בשלב הבא יצמצמו, וכאן בדיוק להפך, נעיף את X, כדי ש-Y יוכל Y. טוב, בשלישי חלקי בריבוע האחרונים זה מצטמצם, יש לנו כאן X ועוד Y, ברגע שאין בעיה להציב, מציבים. ופעם אחת בדקתי 0 ועוד 0, זה אכן 0. אז מצאנו ביטוי גדול יותר, בסופו של תהליך זה ערך מוחלט של X ועוד ערך מוחלט של Y. מצאנו ביטוי גדול יותר, ששואף ל-0, ולכן גם הדבר הזה שואף ל-0. אז אם כן, כמו שאני אסכם את מה שעשינו כאן, אפשר להגיד משהו כזה, 0 קטן שווה מערך מוחלט של x בשלישית ועוד y בשלישית, חלקי x בריבוע ועוד y בריבוע, וזה קטן שווה מערך מוחלט של x ועוד ערך מוחלט של y, זה שואף ל-0, וזה שואף ל-0, לפי סנדוויץ', גם הביטוי הזה שלנו שואף ל-0, ועכשיו יש פה עוד חצי משפט שבו אנחנו בפועל צריכים לסיים. יש משהו מיוחד ב-0 ובערך מוחלט שלא קורה מספרים אחרים. זה נכון בפונקציה של משתנה 1, וזה נכון גם בסדרות, הזכרנו את תחילת הסמסטר, זה נכון גם פה, בגבולות של פונקציות בשני משתנים. אם ערך מוחלט של משהו שואף ל-3, כמו שאתם אוהבים, זה לא אומר כלום על הביטוי עצמו. יכול להיות שביטוי עצמו בכלל אין גבול. פעם הוא מינוס 3, פעם הוא 3, פעם הוא מינוס 3, פעם הוא 3, עושים לו אחת, תמיד 3. מהערך המוחלט, כלומר מהתכנסות של הערך המוחלט, אני לא יודע להצליק באופן כללי לפחות, על התכנסות של הביטוי עצמו, אבל 0 הוא חריג. ביטוי שואף ל-0, אם ורק אם בערך המוחלט שלו הוא 0. ב-0 לא רק מצב של פלוס מינוס, מה זה 0 מינוס 0, 0 מינוס 0, כמו 0 כל הזמן. אז ב-0, ושוב, אצלנו הגבולות יהיו 0, כמו שהצלחנו מקודם, המעלה למעלה גבוהה יותר, ולכן ב-0 אני יכול לטעון עכשיו את הטענה הבאה ולסיים את החישוב הזה. מכיוון שערך המוחלט שואף ל-0, גם הביטוי עצמו שואף ל-0. כלומר, יש לנו פה, אני שנייה שוב, קטרול C, קטרול V, כאשר X, Y שואפים ל-0 של X בשלישית ועוד Y בשלישית, וכן, X בריבוע ועוד Y בריבוע, זה 0. שוב, לא, מה שהבטחתי זה א' אינטואיטיבית, וב' מבחינת מה אנחנו מתמקדים, כן? יש, במרכאות אינסוף מתמטיקה. לנו יש 12-13 הרצאות. יש סילבוס, מחליטים מה אנחנו עושים ומה לא. אנחנו מחליטים שאנחנו מתמקדים בגבולות שנופלים באחת מהקטגוריות שתיארנו כאן. כמה יהיה קשה לעשות זה כבר סיפור אחר, כן? יש דוגמאות קלות יותר וקשות יותר. וסתם התרגול עם רונית, לא יודע אם זה עכשיו, כן? תראה שבוע הבא, אולי יהיו דוגמאות יותר מאתגרות, אבל או שיהיה אפשר לשחק עם משחק שיוביל אותנו לפחות בחלקו של הגבול למשתנה אחד ואז שם אנחנו נגרום פלטי השפיר,
או שיהיה איזה מסכון כזה, סנדוויץ', קצת עבודה, יש לנו שולח, להקטין מכנה, להגדיל מונה, וגם נקבל אפס, כי אמרנו, מעלה למעלה גבוהה יותר, מבחינתנו, כאשר כמובן x, y שואפים לאפס, זה אומר שהגבול הוא אפס, אמרתי בעל פה, אני אומר אותם, יש עוד כאילו שיטה נוספת שאני לא אוהב אותה, אני לא רוצה להציג אותה, אז אין לי סיבה להסביר למה אני לא אוהב אותה, אבל לא מציג אותה, היא נקראת קואורדינטות קוטביות, אולי מישהו לא יצטקל בחוברת, שם עושה סנידון, זה לא חשוב לי. שאלות נוספות? אז אני רוצה שנייה להעיר בקצרה על מושג הרציפות, ואז נוכל לדבר על מגזרות, שזה פשוט יותר, כאילו זה... יש לי כמה, חצי שעה, הספיק לי, כאילו מעבר לדקות שלוחות עכשיו על רציפות. אז רציפות. כמו במשתנה אחד. פונקציה רציפה בנקודה. עם הגבול בנקודה. שווה לערך בנקודה, כלומר, משהו כזה קצת מתמטי, f פונקציה רציפה באיזושהי נקודה ab, אם הגבול בנקודה שווה לערך בנקודה, כל הפונקציות האלמנטריות שלנו הן רציפות, בסדר, סינוסים, אינטרסקטים, בכל תחום הגדרתן, כל הפונקציות האלמנטריות רציפות, בכל תחום הגדרתן, מה שבעצם מאפשר שוב, זה כאילו הנימוק הפורמלי מאחורי, אפשר להציב, פשוט תציב. מי אפשר להציב, זה לא בתחום הגדרה, זה כבר בלגן, וכמובן אפשר להדגים פה פונקציות מפוצלות, שיש להם גבול או שווה או שונה, בוא נרשום גם עוד איזושהי סתם דוגמה, דוגמה נוספת, הפונקציה fxy ששווה ל-xy חלקי x בריבוע ועוד y בריבוע, בכל נקודה שאיננה ראשית, ובוא נגיד 0 בראשית, איזושהי פונקציה מפוצלת כזו, היא לא רציפה בנקודה 0, כי זו הייתה הדוגמה השנייה שעשינו מקודם, כשחישבנו, כשהראינו שאין גבולות. הגבול בנקודה הזו לא קיים, אם הוא לא קיים, אז הוא לא יכול להיות שווה לערך בנקודה. ולכן הפונקציה לא רציפה. ישרנו היום, רק קצת מאוד, הגבול. xy שואף ל-0 של xy חלקי x בריבוע ועוד y בריבוע לא קיים ולכן f איננה רציפה בנקודה 0-0 בקורסים הקודמים, מושג הרציפות והאי רציפות כנגדו, פתח דיון עשיר ופורט, הובא לידי ביטוי במבחנים על מיון אי רציפות. סליקה, סוג ראשון, סוג שני, קפיצה עיקרית, פה אנחנו לא עושים את זה. טוב, לא רק שאנחנו לא עושים את זה כי הסילבוס עונה הלאה, אין לנו זמן לפעול, אלא כי זה לא קיים. או שרציפה או שלא, לא מתחילים לדבר מעבר, יש הרבה דברים אחרים לעשות. אז הערה, אין מיון של נקודות אי רציפות ופונקציות של, צריך פה המילים פונקציות של שני משתנים. טוב, כל כך אומר שזה לא יופיע כשאלה או צריך לשאול משהו כזה או במטלה, אבל אין את זה. אולי תמציאו ותהיו עשירים. אפשר כן להבדיל בין נקודה שבה הגבול קיים לנקודה שבה הוא לא.
אפשר אולי להגיד, שמע, אם בכל מסלול יש מספר סופי, למרות שזה אולי שונים, זה כמו קפיצה, יש מסלול שזה אין סופי. אני לא מכיר אבל דיוק כזה. שלא כל מושג הרציפות, אבל... אוקיי. אז אני רוצה לעבור לנגזרות. והשם שלנו פה זה נגזרות חלקיות. לפונקציה של שני משתנים, fxy, לא חייבות להיות נגזרות, או משתנה אחד, לא כל פונקציה יש נגזרת, כן? בפחות בכל נקודה. אבל לפונקציה fxy, אם יש, אפשר עם סבריים, יש שתי נגזרות שנקראות נגזרות חלקיות. ויש להם כמה סימנים, הסימון שאני אוהב זה fx, ככה? אני קורא לזה, אני גוזר fx, תכף נגיד איך עושים את זה. אפשר לסמן גם ככה f-tag, שחשוב להדגיש שזה נגזרת, אם כי הסימון הזה עם x בתור אינדקס מספיק כדי להגיד שזו נגזרת. יש גם סימון כזה שמקביל ל-df dx, אבל זה לא d, זה מין שבלול כזה. זה גם סימון שנפוץ, ויש הרבה סימונים אחרים, נגזרת זה פעולה מתמטית מאוד בסיסית. גם משתנה אחד יש לה הרבה סימונים, וגם בכמה משתנים. אני שוב מעביר את הסימון השמאלי, זו נגזרת אחת, f לפי x, ויש גם את הנגזרת השנייה באופן דומה, f לפי y. כבר אני אומר איך מחשבים כאילו נגזרות, אבל אני רוצה שנייה, כמו שאמרתי לכם בהתחלה, להשוות למה אנחנו מכירים. ממשתנה אחד, גם משתנה אחד הייתה, יש חלוקה בכל זאת די ברורה בין נגזרות לפי הנגזרת אחת לפחות, בין נגזרת לפי ההגדרה ובין נגזרת לפי הכללים. יש את ההגדרה של נגזרת שאני גם מסכיר פה עוד מעט, באמצעותה אפשר להוכיח את כל כללי הגזירה, אני לא יודע עד כמה עשו את זה בפועל בקורס באינפי 2, עד כמה מי ש... הם לא עשו מישהו מסתכל בזה, אבל עם כללי הגזירה ועם, סליחה, עם הגדרת הנגזרת מצד אחד ועם רצון טוב ויכולת מסוימת בגבולות מצד שני, אפשר להוכיח שהנגזרת של סינוס היא קוסינוס ושהנגזרת של עצמו נבוע היא שני איקס וכן הלאה. דבר שני, שנגזרת לפי הגדרה משמשת אותנו וזה מגיע ברכב של המבחנים באינפי 2 זה בנקודה שבה הפונקציה מתפצלת לפיצול, חייבים לגזור לפי הגדרה. אי אפשר לגזור לפי הכללים בנקודה כמו זאת, 0-0 חייבים לעשות את זה לפי ההגדרה. אבל אני רוצה להתחיל דווקא בחישוב נגזרת לפי הכללים. השנייה רוצה לרשום את זה. אז כמו במשתנה אחד, אפשר לגזור לפי הכללים ולפי ההגדרה. בנקודה והפונקציה מתפצלת, חייבים לגזור לפי ההגדרה, זה כמו משתנה אחד, נראים שבהתחלה מתפצל לשני המשפטים, גם לראשון וגם לזה שתפצל. אני רוצה אבל להתחיל להדגים איך גוזרים לפי הכללים. עכשיו גוזרים לפי הכללים. אז אני ארשום את הכלל, ואז נעשה כמה דוגמאות, יש איזה אחת, שתיים, איזה קאץ' ששווה לשים לב אליו, אבל בדרך כלל זה יחסית פשוט. אז כשגוזרים לפי משתנה מסוים, יש לנו רק שניים, למרות זה נכון גם קאץ' אלף, כשגוזרים לפי משתנה מסוים, מתייחסים אל המשתנה השני כאל קבוע. מטר, אפילו עכשיו בראש המספר, y שווה 5, x שווה 2.
בואו נעשה כמה דוגמאות. ושוב, יש לנו שתי נגזרות בכל פונקציה, ונגזרת אחת, שתי נגזרות ונקראות חלקיות. למה? אנחנו רוצים לדעת. אז למשל, בואו נעשה כמה דוגמאות. דוגמה ראשונה, בואו נסתכל על הפונקציה הבאה, fxy שווה x בריבוע y ועוד 2x ועוד 4x בשלישית y בריבוע. אני רוצה לגזור לפי x, נסמן את זה ככה, אני אגזר את זה לפי x. אני חושב על y כן, מספר, וכל מה תחושב לשוב על איזשהו k, או a, או אפילו מספר ממש 5. לפי x, מה הנגזרת של x בריבוע y? 2 y x או 2 x y, מה הנגזרת 2 x? 2, ושל זה? 12 y. עכשיו ה-y כאלה מספר, איפה פה אני רושם אותו, אותו זה משך. מה יקרה אם אני אגזור לפי y? מה יישאר לי פה? x בריבוע. כן, תחשבו, אם היה רשום לכם 5y. הייתם גוזרים? נשאר 5. נשאר לכם ky. גוזרים? נשאר k. x בריבוע y, גוזרים? נשאר לכם x בריבוע. אתם חושבים על x כאל קבוע. לכן מה נגזרת לפי y של שני x? 0. זה כמו מספר. מה שרשום פה לגבי y, אתה הוא מספר. גוזרים מספר, מקבלים 0. ומה הנגזרת פה של r ו-x בשלישית y בריבוע? בדיוק. y בריבוע נגזרת שלו זה 2 שיוצא החוצה ונשאר y, x בשלישית תפאורה. יש לי נגזרת אחת לפי x ואחת לפי y, אמרתי שאני שומן בלי טאג, אז אני רוצה לעמוד בדיבורי. אבל בא לכם סיפטאג, בא לכם את הסימון המוזר, לא לכם מה שזורם לי. אם אני גוזרת לפי y, x הוא כאילו קבוע. מה אני גוזרת של למשל 8? עכשיו, מה צריך לי לזהות? קודם כל צריך טיפה לתרגל, כמו כל דבר מתמטיקה. אז זה נשמע מאוד פשוט, זה גם באמת לא מסובך במיוחד. אבל צריך לי לזהר, אני שם לב כאילו פחת הפער הבולט, זה שני דברים. דבר ראשון ש... לפעמים התפקידים של x ו-y הם כאילו שונים בפונקציה, מה אני מתכוון? פה ברור שאם כאילו תציבו 1, 2, x שווה 1, y שווה 2, או x שווה 2, y שווה 1, תקבלו כנראה ערך אחר, לא שהפונקציה היא סימטרית או משהו כזה, אבל שניהם כזה פולינום, שניהם בחזקה, שניהם מתנהגים פחות או יותר אותו דבר. לפעמים, סתם, תדעו מה שגם אמרתי, אני אוהב לעשות הרבה, וקודם גם, תראה לי בקצרה בעניין של גבול, נגיד x בחזקת y. ואני עכשיו עבר את הנגזרות כאן, ואנחנו יודעים שאנחנו גוזרים, יש הבדל בין לגזור מספר ב-x בחזקת קבוע, מה הנגזרת של x בשלישית, לבין לגזור מספר בחזקת x, למשל מה הנגזרת של 3x, זה דברים אחרים. אם אני גוזר פה לפי x, אז y הם כאילו קבוע, כן, זה כמו לגזור, אמרתי x בשלישית, זאת אומרת, מה הנגזרת של x בשלישית, או אפילו בכללי x בחזקת a? זה כל מיני, יש לי פה y, כן, עכשיו אני חושב על y כאלה קבוע, אז לפי x הנגזרת תהיה y כפול x בחזקת y פחות 1.
אבל איך גוזרים משהו בחזקת המשתנה? איך הייתי גוזר משהו בחזקת y? איך גוזרים דבר כזה? מה הנגזרת של 3 בחזקת x? בדיוק, הנגזרת זה הפונקציה המעריכית כפול הלן של הבסיס. במקרה שלנו, אם אני גוזר כשהמשתנה הוא המעריך ומבחינתי הבסיס הוא קבוע, אז זה הפונקציה המעריכית כפול לן של הבסיס. נראה אחרת. כן, גם פה, שוב, אני אגזור נראות אחרת, אבל כאן זה הרגיש ש-X ו-Y משחקים באותו לבל, שניהם פולינומים כאלה. חזקות אחרות, המקנים אחרים, יוצא משהו אחר, זה בסדר. אבל אני אומר, שווה לשים לב, כמבחינת ה... אני לא רוצה לקרוא לזה קאץ', כן, זה... אם הוא קבוע, אז ברור שזה היה נגזרת, אם הוא קבוע, ברור שזה היה נגזרת, אבל... א', לשים לב לעובדה. לשים לב לעובדה ש... יכול להיות שצחקו במרכאות תפקידים שונים, לא, דבר שני, אני גם רוצה שנייה להעיר על זה, גם כאילו, חת, איזה מהמורות טכניות, על אילו מהמורות טכניות אנחנו צריכים לחלוף, אז עוד דבר שאני רוצה לומר, ואז נוכל לדבר על נגזרות לפי הגדרה קצת, וזה לסיים היום. שאלות אבל על איך גזרנו בבית? אז תראו, הדבר השני שצריך להיזהר ממנו זה שכשמשתנה הופך, כאילו, פעם אחת הוא קבוע, ואז פעם אחת הוא משתנה, פתאום נהיה משהו שהוא נגזרת של מכפלה ולא שמים לב. במנה, גם אם אני חושב על אחד מכל קבוע, אז לגזור מנה שהמונה הוא מכנה קבוע, הכלים של נגזרת של מנה יהיו מיותרים, אבל הם יעשו את העבודה. מכפלה צריך להיזהר ולשים לב שאשכרה מדובר במכפלה, ולא במשהו אחר. סתם, של הדוגמה, נגיד f של xy, זה y כפול קוסינוס של xy. אז אם אני גוזר לפי x, y הוא כאילו קבוע. כאילו רשום 5 קוסינוס 5x, משהו כזה. אז y קודם כל נשאר, זה מספר קבוע, ואיך אני גוזר קוסינוס? הוא הופך למינוס סינוס, נכון? כפול, מה צריך לצאת החוצה? יפה מאוד, כפול הנגזרת הפנימית, בוא נקרא לזה מפורשות בכתב, בשחור על הלוח, נגזרת פנימית שזה y. שוב, מפה y, תדמיינו a או k, איזה עוד שווים לפרמטר, אפילו 5, דרך המספר. אז ה-y הזה נשאר בחוץ מתוקף זה שהוא סתם מספר קבוע, וקוסינוס הופך למינוס סינוס ככה זה, אבל y יוצא החוצה בתור נגזרת פנימית. וכמובן אפשר לסדר, מינוס y בריבוע, או רק מסדגים את הגזירה, כן, אבל אם כבר אז כבר, אפשר לרשום, מינוס y בריבוע, סינוס xy. עכשיו אני רוצה לגזור לפי y, אני צריך טיפה להיזהר. כי נגזרת לפי y, אני רושם מפורשות, זו נגזרת של מכפלה, ואני גם אסמן את זה בעריכות באופן הבא. איך גוזרים מכפלה? נגזרת של הפונקציה הראשונה, אני אסמן ככה, נגזרת לפי y, נגזרת של הפונקציה הראשונה כפול הפונקציה השנייה, ועוד הפונקציה הראשונה כפול נגזרת של הפונקציה השנייה. ופה אני אומר, כשרצים וכותבים, וזה אפשר להתבלבל, לא שמים לב, שכשעברתי לגזור לפי משתנה אחר, הוא פתאום מתעורר על החיים והוא כבר לא סתם קבוע, פתאום זה נגזרת של מכפלה של פונקציה. אני אומר, גם כאילו במנה זה יכול לקרות, אבל מנה רואים את הקו שבר, ואז גם אם כאילו תגזרו x חלקי 4 לפי נגזרת של מנה, תקבלו רף, ותגזרו 4 חלקי x לפי נגזרת של מנה, תקבלו מה שצריך לקבל. למרות שאחד מונה סלש מכנה קבוע. אבל מכפלה היא בדרך כלל, לא בדרך כלל, ראיתי כבר נגיד, ניסיון אני אומר לכם, ראיתי סטודנטס, היא חומקת להם מתחת לרדאר, אז צריך טיפה להיזהר. עכשיו לגזור אנחנו כבר, כל מקרה לגופו יודעים לעשות, הנגזרת של y לפי y, מה זה? אחד, נגזור משהו לפי עצמו, זה אחד, כמו נגזרת של x, במשתנה אחד, ופה עוד פעם y כפול מינוס סינוס xy, מה הנגזרת הפנימית הפעם? x. x, יפה. אני חושב על x כעל מספר, אז נגזור 5y זה 5. והנגזרת הפנימית פה היא x. אז אני אומר, הכלל שניסחנו למעלה זה הכלל, נקודה. כמובן, שיושב על כל הכלים שאתם יודעים לעשות מקורס אחר, אני חושב שקוסינוס היא מינוס סינוס, וכן הלאה. כל מיני מה שמעריך, כל מה שלמדתם. אבל,
מה הכלל שמאפשר להטמיע את הכללים האלה בתוך העולם של פונקציה של משתנים? זה הכלל הזה, כשאני גוזר לפי משתנה מסוים, אני חושב על האחר, ושוב, מה יותר, אבל אין לנו, על האחרים, כעל קבועים, וגוזר. אז בדקות שנותרו רוצה לדבר גם על קצת מגזרת לפי הגדרה. נצטרך את זה כשאלה, כמו ששחקי פה. איך גוזרים, כמובן נגזרות חלקי את זה לפי ההגדרה, רק בכלל ההגדרה של מגזרת. אז מה קורה במשתנה אחד שאומר בעצם אפשר להשוות? אני רואה איך זה דומה, לפני גם איך זה שונה. משתנה אחד, אם אני רוצה לחשב את הנגזרת באיזושהי נקודה A, אני משתמש בגבול הבא. יש שתי דרכים לנסח את הגבול, אני כרגע משתמש את דרך הזאת, אם זה H קטן, בא לכם T, אז T קטן, ששואף ל-0, מוסיף את ה-T הזה ל-A, עושה FA ועוד T, פחות FA חלקי T, וזו הנוסחה. מה יקרה בשני משתנים? זה מאוד דומה, יש לי אבל שתי נגזרות, יש לי שני משתנים, אז הנקודה קודם כל לא תהיה A, אלא AB, ושוב אני אתכונן את זה ככה, FX ו-FY כן, כמו, אני צריך לעשות פה, לא? כן, זה רק אחד ולא שתיים. אם אני רוצה לגזור לפי x, מה שאני אעשה, אני פשוט אוסיף את ה-t הזה ברכיב של x, כלומר יהיה לי f של a ועוד t פסיק b פחות f של ab כ-t, ואם אני רוצה לגזור לפי y, שוב לפי ההגדרה, אז אני אוסיף את ה-t הקטן הזה ברכיב ה-y. אפשר לשאול על השאלות של מה יקרה אם אני אוסיף T גם וגם, זה תראה לי איזשהו משהו מעניין גיאומטרית. צפו לנו סטודנטים בעלי כנפיים. השאלות האלה הן מעניינות, אבל הן חורגות מחוץ לסילבוס שלנו, אז אנחנו לא נדון בזה. אני גם רוצה להזכיר עוד פעם. ואני חייב להשתמש בנגזרת לפי ההגדרה, ואז להדגים, ואז אני מאמין שנוכל לסיים. אבל בואו נעט לאט. אז בנקודה שבה הפונקציה מקוצרת חייבים לגזור לפי ההגדרה. אחרת אני כמובן נגזור לפי הכלים, שוב, שבוע הבא דבר הלך מוציא קיצון בלי להיכנס לעומת, זה יקרה שבוע הבא, אני סתם צריך לגזור ולהשוות לאפס, אז חשוב מאוד שעדיין אנחנו גוזרים. בואו ניתן דוגמה. למשל עכשיו, יספיק שתי דוגמאות, אתה אומר. וזה מאוד, פשוט אנחנו רשום גבולות כאילו, לא ממש. בואו נעשה דוגמה אחת, אז זה עם בעלי השנייה. f של xy שווה
לא, אני רוצה את השנייה בכל זאת לפני כן. x, y חלקי x בריבוע ועוד y בריבוע. כאשר x, y שונה מ-0, ו-0. כאשר x, y שווה ל-0. כמובן, אני חושב את הנגזרות בנקודה 0, 0. שמה, הפונקציה מתפצלת, שמה אני חייב להשתמש בהגדרה ולא יכול להיות שיש פה כללים. אז אם אני גוזר ב-0, 0, x, לפי מה שרשמנו שם, כן, לוקח איזשהו t שווה ל-0, ומוסיף את ה-t הקטן הזה ברכיב של x, כי אנחנו גוזרים לפי x, וזה פחות או יותר, או בדיוק מה אנחנו אומרים, מה שאנחנו מקבלים. מה הערך בנקודה? מה זה שווה? אפס, ככה רשמתי, נכון? ויש לי, חוץ מזה, f של t0 חלקי t. יש לנו פה את הגבול, t שואף ל-0 של, נציב t פסיק 0 פה, אז t כפול 0 חלקי t בריבוע ועוד 0 בריבוע, כל זה חלקי t, זה דומה לגבולות שצצו לנו מקודם, המונה זה 0, מכנה לא, כאילו הוא הולך ל-0 אבל הוא לא שווה, זה הרבה יותר חזק, אז הגבול שלנו הוא 0, ותכלס באופן די דומה, אם כי אני רוצה כן לרשום את זה. באופן דומה גם הנגזרת לפי y תתאפס. הנוסחה אמנם נראית מעט שונה, כן, את ה-t הקטן אני אוסיף דווקא ברכיב השני, כמו שדיברתי בלוח מימין. אבל בפועל, בגלל ש-x ו-y הם סוג של, אני לא מגדיר מושג כזה פורמלית, כן, אבל אינטואיטיבי, סוג של כזה סימטרי פה, תחליפו את התפקידים של x ו-y בעצם תקבלו את אותה הפונקציה. ושוב, חישבנו לגבולות מקודם, ראינו שהצירים יש אותו גבול, מזכיר את מה שקרה שם לפני סדר גודל של שעה. מה זה? לא, לא, זה 0 כפול, זה ממש 0 במונה. וגם פה זה יהיה ממש 0 במונה. אז יש לנו כאן, הפוך, כן, זה הפוך, 0 כפול t, חלקי 0 בריבוע פלס t בריבוע, כל זה חלקי t וזה שוב פעם 0, כלומר, שתי הנגזרות חלקיות יצאו שוות ל-0. אין נגזר, אין מושג כזה. יש נגזרות חלקיות, לפי x ולפי y. עכשיו אני רוצה להעיר על זה, יותר מדבר אחד. דבר ראשון, כמו שגזרנו מקודם, לפי הכללים, אין שום סיבה שהדברים האלה יהיו שווים. פה יצר פה דבר במקרה, שום דבר לא מכריח את זה. יכול להיות שהם יהיו שונים, יכול להיות שאחת תהיה קיימת ואחת לא. אי אפשר להסיק מנגזרת חלקית אחת, שום דבר על הנגזרת החלקית השנייה. אבל זה כבר ראינו מקודם, הכללים, נראות אחרות אחרת לגמרי, זה הגיוני. מה כן יותר במרכאות מפתיע פה, וזה יכול לגבי, אפשר לתוך איזה דיון של שתי הרצאות לפחות, אבל זה לא בסילבוס שלנו, כמו הרבה דברים שאמרתי היום. מה שמפתיע פה, שימו לב לעובדה הבאה. הפונקציה הזו בנקודה 0,0, יש לה את שתי הנגזרות החלקיות וקיימות, והן גם שוות אפילו שתיהן, זה חשוב למי שמות שמות זה כזה חשוב. אף על פי כן, כמו שהראינו מקודם, היא לא רציפה. ראינו שאין שם גבול. משתנה אחד, לא הייתה מזננה כזאת. אם הפונקציה של הנגזרת, היא חייבת להיות רציפה. פה, הנגזרות החלקיות האלה, הוא לא יודעים, אבל הוא לא נדע מה הן בדיוק מתארות, אבל במובן מסוים זה לא מספיק, כן? הנגזרות החלקיות, גם אם הן קיימות ואפילו שוות כמו כאן, לא מספיקות לנו כדי להסיק שהפונקציה רציפה. בואו שנייה נשים לב. למרות שה...
נגזרות החלקיות. בנקודה 0, 0, שתיהן קיימות, ואיזשהו אני נוציא בסוגריים ואפילו שוות, מישהו אמר, שמה, אני רואה שם שתנות או משהו, אפילו שוות, הפונקציה לא רצופה בנקודה הזאת, מה שראינו מקודם. כלומר, קיום של הנגזרות החלקיות לא מכריח רציפות. זה לא תנאי חזק יותר, ושוב, זה מרגיש קצת שונה ממה שראינו משתנה אחד. אבל משתנה אחד יש נגזרת אחת. ופה יש כאילו שתיים, וביחד הם לא מספיקות, זאת אומרת, זה הרבה מאוד על מה בעצם זה כן יותר, מה בעצם זה כן נגזרת של משתנה אחד, יש לה הרבה משמעויות, גם גיאומטרית, גם פיזיקלית, גם אנליטית. וזה לא עובד פה. כשמדובר בשני משתנים, מה כן, אולי נשים את זה לשוק, ממש אני לא הוכיח את זה, אבל שווה אולי אם הגענו עד לכאן, כן להעיר את זה, מה בכל זאת אפשר לומר? כלומר, איזה תנאים אני כן יכול מהם להסיק שהפונקציה רציפה? אז קיום ואפילו שוויון של הנגזרות החלקיות לא מספיק, אבל אם יודעים שהנגזרות החלקיות הן רציפות, ופה זה מסובך, כי עוד לא חשבו אותם רק באפס, כן? חשבו אותם בכל נקודה אחרת, ואז זה תיקור רציפות. מזכיר שאלות כאלה של המבחנים הפתוחות ב-2, האם הנגזרת רציפה, אז גוזרים את ה-X בכל נקודה אחרת, וגוזרים לפי הגדרה בפיצול, ואז בודקים אם זה רציף או לא. אם יודעים שהנגזרות החלקיות רציפות, אפשר להסיק שגם הפונקציה עצמה רציפה. אבל מסתם במרכאות קיום של נגזרות חלקיות, כמו בדוגמה שלנו, אי אפשר להסיק על רציפות, וכמובן זה בדומה לקורס הקודם, מרציפות אי אפשר להסיק על נגזרות חלקיות, אם הפונקציה היא לא יודע, ערך מוחלט של X, זה דברים שאנחנו מכירים עוד מפעם שהם לא גזירים, אין שום סיבה שפה הם יהיו גזירים, אבל בניגוד לקורס הקודם, שם מנגזרת יכולתי להסיק על רציפות, פה אין שום קשר כזה, אלא אם שוב, עוד באנו מוחלט של עובד, וזה איכשהו יודעים ש... הנגזרות החלקיות הן רציפות, ושוב, אני לא מוכיח את זה, אז אפשר גם להסיק שהפונקציה עצמה רציפה. טוב, זמן לנותם, יש משהו שאלות לסיום? אוקיי, פחות או יותר, עד הספיק, הספקתי, מה שתכננתי להספיק, שבוע הבא, אנחנו נשתדל להספיק.